בשלב הזה, אחרי שבעצם הצצנו בתקן שלנו, כן? בואו נעלה אותו לרגע שנזכר, שימו לב, הנה A, הנה D, הסגול, B זה מה שאנחנו רואים פה מלמעלה, בסדר? אז בשלב הזה, כאשר אנחנו מתייחסים למה שאמר התקן, שימו לב, יש לנו פה A, ובמקום הזה B, ופה מתחת B. אז כמו שאמרנו, הפרופיל שמצליב אותם הוא הפרופיל של התקן הישראלי, או איזו או דין. אז הוא בעצם אומר שאם המבט שיושב פה יהיה D, כן? יש מבט כזה, אז המבט שמימינו יהיה מה שאנחנו רואים משמאלו. ולכן במבואות ובשיעורים הראשונים אנחנו תמיד התייחסנו לזה שמבט הפנים שלנו הוא זה, כיוון שהוא מוטל למקום הזה, לעומת המבט של הצד שמוטל הנה, ושוב מבט העל יורד למקום הזה. בשלב הזה נעבור רגע ונראה את המתמודד המתחרה, והוא האנסי שלנו, הוא ה-third angle. אז שימו לב, מה שאתה רואה למטה, נמצא למטה. מה שאתה רואה מימין, נמצא מימין. מה שאתה רואה משמאל, נמצא משמאל. ולמעשה אלה המצבים שלנו, כאשר אנחנו עובדים בתוך הסוליד שלנו. שימו לב שכאשר אני אגש לפה ויקיש על איזומטריה באופן כללי, זו האיזומטריה האנסית שהתוכנה נותנת לנו, היא תמיד אנסית. לי בעצמי יש איזשהו כפתורון נחמד שמציב את הגוף שלנו במבט איזומטרי לפי תקן דין, לא לפי אנסי, וכל מי שרוצה יכול לפנות אליי דרך האתר או בדרכים אחרות ולרכוש את היוטיליטי הקטן הזה שפשוט ממתג לנו בין הצגה גרפית של first ו-third angle. שימו לב, יש לו first angle view ויש לו third angle view, והוא ממש תפריט שאני רכשתי אצל איזשהו ספק לסולידוורקס שמספק מקרואים או איזשהם תוכנות כאלה שניתנות להפעלה על הסוליד. אז כאמור, מי שמעוניין יכול לפנות, לרכוש, זה מה שעושה הכפתור הזה, כן? ומי שיש לו צורך בכפתור מוזמן. אז שימו לב, שוב, אנחנו נחזור למצב שאנחנו רואים איזומטריה שמתאימה לנו, כאשר הכוכב הזה פה, כאן יש לי שליטה במבטים, כאשר הכוכב הזה פה נעוץ, יש לי אפשרות לגשת פה לכל אחד מהרביעים של המבטים ולבחור אותו. שימו לב, פה יש לנו פריוויו קטן, והמבט שאנחנו רוצים כרגע לראות יהיה המבט הזה, בסדר? ושימו לב, הוא שם לי מה שלמטה למטה, מה שקדימה קדימה, ומה שיושב משמאל משמאל. אז שוב אנחנו נפעיל אותו מפה, ושימו לב עוד פעם ימין, שמאל ולמטה. וזה כרגע לסרטון הזה, ובסרטון הבא אנחנו נראה בעצם איך אנחנו עוברים להפיק סרטוטים של first angle ושל third angle מהמודל הנחמד הזה שלנו. לכל מי שתהה איך יש לי פה 4 מבטים, אז שוב, בתוך הטאבס של התפריט הזה, יש לי אופציה למעבר בין חלון אחד לבין... קצת פורח לי, אז בואו נעלים לו את זה. בשלב הזה נלחץ ספייסבר וננעץ את תפריט האוריינטיישן, ואז בקלי קלות יש לנו אפשרות לעבור בין המצבים, שוב חלון 1, 2 ו4, וכל חלון אנחנו יכולים להיכנס אליו בפני עצמו ולבצע בו את העריכה שמתאימה לנו, להדליק ולכבות את הכוכב, גם מפה, גם משם, ואז אנחנו יכולים בקלות לגשת למבטים שאנחנו רוצים, ואם הוא מפריע לנו תמיד ניתן לסגור ולהעיף אותו. אז אני מזכירה, לחיצה על ספייסבר
זה מקש רווח הארוך בתחתית המקלדת, אתם רק תשמעו לא תראו, ונועצים את התפריט. זהו.